אתה לא מתבייש. הפעם לא צריך להכיר לכם את מי שעומד במרכז התחקיר שלנו. אין מי שלא שמע על שכר הטרחה האסטרונומי שגבה מאלמנתו של יורי וולקוב, זכרו לברכה, שנרצח במעבר החצייה בחולון. אבל זה היה רק הקדימון. במשך כשנה קיבלנו תלונות מלקוחות לשעבר של בסר גליק, משפחה מן היישוב שחיה תחת איום ממשי על קורת הגג שלהם, נפגעת עבירת מין ומדובר בקצה הקרחון. הוא הבטיח להם ערים וגבעות, סכומי כסף גדולים, ובסוף עשק אותם לטענתם, זלזל והתרשל. תכף תבינו למה עד עכשיו הם חששו לדבר. הנה לפניכם שיטת בסר גליק. כשאני הגעתי לילד בסר גליק הזה, זה לעבוד עליהם מראש. קשה לי, אין לי חמצה. המקרה הזה דרדר את הבריאות שלך? חל אותי מכל הכיווני. קשה, קשה, קשה לישון עם משה כזה. במיוחד שאנחנו בעלי משפחה שחיים מתקיימים מדם ויזע. אז אחד כזה בא, כותף לך את כל מה שיש לך, קובר לך את מה שיש. הסיפורים חוזרים על עצמם, השיטה אותה שיטה. האנשים שפגשו את עורך הדין בסר גליק בשעותיהם הקשות ביותר, נסו אליו את עיניהם והיו בטוחים שהוא זה שילחם עבור החוק והצדק. אך מרגע שהוא קיבל את הכסף, התחילה הסחבת, מסכת תירוצים והולכת שולל עבור שכר טרחה לא פרופורציונלי. קם בבוקר ומגיע לי פתאום שאני פולש לבית. אמרתי, לא, זה לא הבית שלך, זה הבית של עמידר. ואתה היית צריך עורך דין כדי להוכיח שעשית עסקה כמו שצריך. בדיוק. אנחנו הגענו אליו בעצם למעשה בעקבות שחיתות ציבורית של זיוף ניירת של מסמכי תאגיד של עובדי ציבור. ראיתי אותו בראיון בטלוויזיה אצל איילה חסון, הוא הציג את אלאור עזריה. חשנו במהלך הדיונים והצבענו על עוינות רבתית כלפי לור. הוא היה מאוד בתקשורת, מאוד תקשורתי. ובסר גליק, אל תדאג, אל תדאג, אני, איך הוא אמר לי את זה? הוא מרצה לכל הפליליסטים הכי גדולים בארץ. כמה כסף הוא מבקש כשכר טרחה? 240 אלף שקל. רבע מיליון שקל? נכון. ואת חותמת? ואני חותמת. זה לא היה נשמע לך שכר טרחה מופרז או מוגזם? זה היה נשמע מופרז? רגע, קודם כל הוא אמר שתיק הזה שווה 450, אבל בגלל שהוא רוצה לעזור, הוא עושה את זה ב-240, 236 אלף. הוא אומר לי, תוך שנה הבית חוזר אליך, תוך שנתיים אני מבטיח לך כולם מאחורי סורג ובריח. כתוב שהוא יפנה לעמידר, למשרד השיקול. כן. והוא עשה פניות? הוא לא עשה לאף אחד פניות. שידעו עד כמה הוא נוכל בן זונה כזה, שעושק חמש נכדים. תשמעי, זה בדיוק מה שהדברים האלה עושים. בעלי מסכן, נפגע מאוד קשה. בסר גליק ידע שהמצב שלו גם ככה. אבל בכל זאת, לא היה לו לא מוסר ולא מצפון. כואב מאוד. כספים שחסכנו אותם, שקל בשקל. לא גזלנו אותם. הזענו עליהם, עבדנו עליהם קשה מאוד. אני אישה חזקה, קשה לי לבכות. אישה לוחמת. נעשה פה מחדל עצום, והוא לא עשה כלום. בתיק. כלום, כלום, כלום. כל מה שהובטח בתוך ההסכם... בואי נשב. כתב הגנה שהוא היה צריך להגיש, הוא לא הגיש, התביעה נמחקה מחוסר מס. ככה נמחקה התביעה? כן, מחוסר מס. מחוסר מס. כן. ואת לא ידעת שהוא לא מגיש? לא. הוא אמר לך שהוא הגיש אותו. הוא אמר שהוא הגיש והכל תקין. אבל כסף הוא לקח. הם פנו לעורך דין אחר שכמצופה היה מופתע משכר הטרחה המופרז, וגילה שלא רק שהם לא קיבלו תמורה באופן בוטה, הוא גם הזיק להם ופגע בהליכים. הם התלוננו בלשכת עורכי הדין, ואז הגיעה הנקמה בדמות תביעה מבסר גליק. כל הטענות נבדקות בימים אלה בבית המשפט.
הוא שלח לי מכתב התראה על זה שאני הוצאתי לשון הרע והוצאת דיבה עליו. ובגללי הוא לא נבחר להיות בפריימרי של הליכוד, שהסירו אותו בגללי. האמת היא שעורך הדין בסר גליק לא יכל להתמודד בפריימריז האחרונים בליכוד בגלל שלא היה חבר בתנועה מספיק זמן לפני כן. יושב ראש הליכוד, אז יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, יכל היה לקצר לבסר גליק את הפזם, אבל הוא בחר שלא, ובכך נמנעה אפשרותו להתמודד לכנסת, ולא בגלל קרולינה מפרדס חנה. זה הזכיר לי נורא את התירוץ שבגלל המסכנה האלמנה הזאת. היום, בגלל המרוץ שלי לרשות לשכת עורכי הדין, מרוץ שאני מתעתד לנצח בו ושאני זוכה בו לתמיכה מרבית, פעלו מול הכתב שראיין את אבי חימי על מנת להוציא כתבה משמיצה, מבזה, נטולת כל שמץ של אמת, כדי להסביר דברים שמעולם לא קרו. אז אני מבינה שזה דפוס התנהגות. ובעודו מחליט להתמודד על רשות לשכת עורכי הדין, נבדקות נגדו תלונות גם בוועדת שכר טרחה וגם בוועדת האתיקה, שהמורשע באחרונה בעבירות של הפרת חובת הנאמנות והמסירות ללקוח, ועיכוב מסמכים כלפי מתלוננת נפגעת עבירת מין. אני לימור שדה, ואני נפגעת עבירת המין שבסר גליק עשק אותה. ספרי לי מה קרה. אייל בסר גליק מציע לי חברות בפייסבוק, ואני שואלת אותו מייצג נפגעי עבירה. התחילה זה היה תביעה כנגד המדינה, כנגד המשטרה. והוא דיבר על חצי מיליון שקל. שכר טרחה של חצי מיליון שקלים? ערבויות של חצי מיליון שקלים, הוא הציע גם יישום מימון המונים לתביעה הענקית הזאת, הוא הבטיח תיק תקשורת, יש פה תיק מושחת, הוא קיבל כמדומני 7 קלסרים עמוסים, בעצם את כל מה שמפליל את מי שפגע בי. בפגישות לצערי כנראה מרוב לחץ, חטפתי שם 2 פלשבקים מאוד מאוד קשים. אז החלטתי שאני לא רוצה לתבוע את המדינה, והחלטתי שאני רוצה להגיע לזה שפגע בי. ואז הוא קבע שכר טרחה של 80,000 שקלים על ליווי למשטרה. מה הוא עשה עבור ה-80,000 שקלים הללו? הוא לא עשה כלום. כלום ושום דבר לא נעשה. מכתב לא יצא למשטרה, אפילו את תיקי החקירה מהמשטרה הוא לא הזמין. וכשאת פונה אליו ומבקשת להחליף ייצוג, מה הוא עושה? נפתחו שערי הגיהנום. חושך. פשוט בן אדם אחר לגמרי ממה שהכרתי. את מוצאת את עצמך נלחמת בתוקף שלך, נלחמת במשטרה שלטענתך היו מחדלים רבים בחקירה, ואז גם בעורך דין שהיה אמור לייצג אותך, אפשר להשתגע. הביא אותי למצב נפשי מאוד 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 קשה, מצב שהשפיע גם על הילדים שלי, על הבנים שלי. גם כאן לא היסס בסר גליק וטבע את לימור בסכום של 200,000 שקלים. היא בתגובה הגישה בקשה לסילוק התביעה על הסף. ניסה להשתיק אותי. מה זה גורם לך להרגיש? הגעתי למצב שהתקפי חרדה. האמנתי בו אמונה עיוורת. הוא ידע לשחק את המשחק הנכון למולי. הוא ידע בדיוק מה אני רוצה וצריכה. הוא ידע לגעת בכל דבר. הרב אלבז הגיש תלונה במשטרה על אדם שתקף אותו לטענתו בביתו ושבר את ידו. עורך הדין בסר גליק התעדר בקשרים שיש לו במשטרה וגם בתקשורת. בסערת רגשות שהיה נתון בה חתם הרב על ייצוג, אבל מה שהובטח בעל פה לטענתו לא נכלל בהסכם שכר הטרחה. אומר לי, אתה תשלם לי 113,000 שקל, ושתדע לך שאתה תוציא 300,000 שקל. 300,000 שקלים אתה תוציא בקלות. ואם לא תחתום, אותו רגע הייתי נפרד מאיזה 30,000 שקל על התייעצות מול עורך דין, ושם נפלתי. הוא לא עשה שום דבר מאז. הוא לא הגיש תביעה? שום דבר, למעט מכתב למשטרה שרדפתי אחריו בתחנונים, ונכנסתי למין מעגל כזה שאני רק רודף אחריו, אני משלם, מפחד להפסיק לשלם, ולא מבין למה זה לא מתקדם, מה קורה? זה אכזריות שאני לא יודע איך אתה מסוגל לעשות את זה בכלל. אני רודף אחריו חודשים, חודשים שאני רודף אחריו בשביל לקבל את הכסף בחזרה. הבן אדם שבר לי את היד, עד היום הוא מסתובב חופשי. עד היום אני לא טבעתי אותו בגלל שהוא אמר לי, אל תעשה כלום, קודם כל המשטרה צריכה ורק אחרי זה אני מתחיל תביעה. וכשאז אמרתי לו, אני כבר לא יכול לחכות.
בוא נגיש תביעה. הוא אומר לי, אין שום בעיה, אז בוא תשלם לי עוד 60 אלף שקל. אמרתי לו, על מה עוד 60 אלף שקל? אמר לי, אתה שילמת לי פה על טיפול בתלונה במשטרה. מה זה טיפול בתלונה במשטרה? אני נחקר? על מה לקחת לי כל כך הרבה כסף? אני לא מצליח להבין, אבל הוא לא רוצה להחזיר. הוא לא רוצה להחזיר. מה קורה לך? למה אתה עושה דבר כזה? הבטחות היו במשרד שלו, אבל עבודה לא. לא עושה עבודה. בלה עברה גירושים לא פשוטים והגיעה לבסר גליק. כל מה שהוא היה צריך לעשות תחילה זה לשלוח מכתב. באתי ומסתכלת עליו כאילו על אלוהים שאמור לעזור לי. כי אז באמת, אני הגעתי אליו, לא ידעתי מה לעשות, כי כלכלית הייתי מרוסקת. הוא אמר, קודם כל, אני אף פעם לא לוקח תיקים שאני יכול לפול, שאני לא אזכה, תוכלי להחזיר כל מה שהפסדת, וגם לקבל גם עוגמת נפש. אבל מה? אני לוקח 25%, ומה שכן, הוא רצה שאני אשלם לו מראש. גם 6,000 שקל שהוא אז ביקש שאני אשלם לו, זה בשבילי זה היה די גדול. נו, מאיפה אני אקח? אומר שזה כן, כדאי לך, ללכת אפילו לקחת הלוואה. חודש, חודשיים, שלושה חודשים. לא קיבלתי שום כלום. אומר שכן, אני שלח מכתב. לא שלמתי 6,000 שקל בשביל נוסח המכתב. הבית משפט החליט שאני צריכה לשלם כסף לאקס שלי. בנוסף, שלמתי גם לאייל עבור כלום. עוד עדויות רבות הגיעו אלינו למערכת הנוכלים, ויש מי שחושש להיחשף משום שבסר גליק, כמו שכבר הבנתם, לא מהסס לטבוע כדי להשתיק תלונות. זה היה לי איזה עניין עם עיריית. אמר לי, 400 אלף שקל על ייצוג כזה, אני אספר לך 250. מרוב המצוקה, חתמתי לו על מסמך. הבאתי לו קרוב ל-56 אלף שקל, אבל אני לא רואה שום התקדמות. אמרתי לו, אתה לא מקבל עוד שקל עד שאני לא רואה תוצאות. ואז שלח לי, אתה חייב לי עוד 100 אלף, כדי שאני אמשיך, תן לי אותם. שילמתי לבסר גליק 70 אלף שקל מראש. הוא היה אמור להגיש לי בגץ, והוא לא הגיש לי. ואז הוא אומר, אני לא מחזיר לך כלום. את לא מבינה מי אני. אני אומר, את לא מבינה. 70 אלף שקל. תן לי מלא שקל שתביני. מה שמשותף לכולם זה שהם רוצים ממנו שקט. איך אתה לא מתבייש? איזה שירות משפטי, איזה ליווי משפטי של משפחת קורבן שווה 600 אלף שקלים. בעקבות הלחץ התקשורתי החזיר בסר גליק את הכסף למשפחת וולקוב. חיכינו לרגע המתאים לראות אם גם עבור האנשים שלא כולם שמעו על העוול שנעשה להם, יסכים להחזיר את הכסף ולבטל את התביעות שהגיש. שלום, בוקר טוב. אהלן, עורך הדין בסר גליק. שלום. אתה יודע למה אני כאן? לא. אני מכיר את המשרד שלי, תודה רבה. באתי לדבר איתך. צא, תצא למשרד שלי, בבקשה. יש לקוחות שלך שטוענים שהשקת אותם, ואני רוצה להראות לך את הנתונים. תצאי לי במשרד שלי. תצאו במשרד שלי. למה אתה השקת לקוחות שלך, ועוד אחר כך מאיים עליהם ותובע אותם? איזו מין שיטה זו? לא איימת? אז מה זה כתב התביעה שהגשת? נגד מתלוננת בעבירת מין. אנשים מסכנים שרצו לקחת להם את הבית שלהם. יש לי הקלטה גם של אתמול של התחקירנית שלך, שאימה על מישהי שיקבועה... היחיד שמאיים זה אתה. בבקשה, מחתת עם המשרד שלי. איך אתה מאיים על נפגעת בעבירות מין? אני מבקשה, על אנשים שאיבדו את הבית של המתה? תצאי, מהמשרד שלי, בבקשה. אתה כבר נשאת, יש נגדך כוח לנה פלילית. תצאו, בבקשה, מהמשרד שלי. למה אתה לא רוצה לשבת ולחזור לנו תשובות? את מטרידה אותי, תודה רבה. אתה אדם שמתמודד לרשות לשכת עורכי הדין. איזה מין מנהיג אתה? אני מבקש להפסיק את זה. מנהיג זה אחד שלא דובר פה רבב. ואתה נושק אנשים. אני יכולה לשבת ולהראות לך את הדברים? לא, את לא יכולה, כי לא פנית אליי בכתב כמו שעושה עיתונאים. אני אעשה את העבודה העיתונאית כמו שאני יודעת. ואתה תעשה את עבודת עורכי הדין כמו שאתה יודע. לעקוב אחרי בן אדם? לקחת 200 אלף שקלים ולא לעשות כלום? אני אעשה את כל מה שאני צריך לכל הכל. בוא תראה לי. בוא תראה לנו. היית שולחת שאילתה? היית שולחת שאילתה? הנה, אני באה יותר מזה, באה אליך, שואלת אותך שאלות. אוקיי, אז אתה לא מוכן להחזיר לנו תשובות. אני אומר לכם, אני הולך לפנות למשטרה על הטרדה ופגיעה אותי. אז אולי במקום זה תחזיר לנו תשובות. אני לא עובד עם סחטנים. לי אין שום דבר מה להסתיר. יש הרבה לקוחות שטוענים שאתה סחטת אותם, ולא עשית שום דבר בתיקים שלהם. אני רוצה להראות לך. אולי במקום לשחק אותה קורבן, בוא תחזיר תשובות לאנשים שאתה חייב להם כספים לטענתם.
אני מבקש ממך לא להשתמש בעדים שלי ולצאת מהמשרד. אז הנה הטלפון שלי, אם תרצה אתה מוזמן לשלוח לנו תגובות. עורך הדין בסרגלי, גם כמו שאתה מתנהג לא מתנהגים. אתה לא מתבייש? בסר גליק הגיש נגדנו תלונה במשטרה בניסיון למנוע את שידור התחקיר. הוא גם בדק אפשרות שלפיה אם לא תשודר הכתבה יוחזר הכסף לקורבנות. אנחנו עדיין מתכוונים לראות האם גם הפעם הוא יאשים את האחרים ויציג עצמו כקורבן או יחזיר את הכסף. כן, ואחרי כל זה הדבר, אם הוא מתכוון להחזיר את הכסף למי שראינו בכתבה? זו שאלת השאלות. ראשית, נעדכן שבסר גליק שוקל לוותר על רשות לשכת עורכי הדין. הוא עדיין לא מודיע באופן רשמי, אבל ממה שאנחנו מבינים, זוהי כוונתו. שנית, יועציו של בסר גליק פונים אלינו ומוסרים שהוא מתכוון, שוקל בחיוב להחזיר את הכספים לאנשים, וזוהי תגובתו. אני מודע לביקורת ולטענות של חלק מלקוחותיי אליהם פניתם, הנוגעות ליחס תמחות או שירות לא הוגן שניתן להם לתחושתם. אין לי אלא להצטער על תחושתם ועל כעסם ולהתנצל בפני אלו שחשו נפגעים מהתנהלותי. ככל אדם גם אני טועה, וייתכן שהייתי צריך להפגין יותר רגישות, ואין בכוונתי להקל בכך ראש. אני מתחייב לבדוק כל פנייה ופנייה ברגישות ובכבוד ולתקן את הרושם הציבורי שנוצר ומציג אותי באופן השונה מרחק שנות אור ממי שאני כאדם וכאיש מקצוע. אז אנחנו, יונית, נמשיך לעקוב בעניין הזה. אדווה, תודה רבה.